פרק כ"ט. ויישא יעקב רגליו וילך ארצה ונקדם. וירא והנה באר בשדה, והנה שם שלושה עדרי צאן רובצים עליה, כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים, והאבן גדולה על פי הבאר. ונאספו שמה כל העדרים, וגללו את האבן מעל פי הבאר, והשקו את הצאן, והשיבו את האבן על פי הבאר למקומה. ויאמר להם יעקב, אחי, מאין אתם? ויאמרו, מחרן אנחנו. ויאמר להם, הידעתם את לבן בן נחור? ויאמרו, ידענו. ויאמר להם, השלום לו? ויאמרו, שלום. והנה רחל ביתו באה עם הצאן. ויאמר, הן עוד היום גדול, לא עת האסף המקנה, השקו הצאן ולכו רעו. ויאמרו, לא נוכל עד אשר יאספו כל העדרים, וגללו את האבן מעל פי הבאר, והשקינו הצאן. עודנו מדבר עמם, ורחל באה עם הצאן אשר לאביה, כי רועה היא. ויהי כאשר ראה יעקב את רחל, בת לבן אחי אמו, ואת צאן לבן אחי אמו, ויגש יעקב, ויגל את האבן מעל פי הבאר, וישק את צאן לבן אחי אמו. וישק יעקב לרחל, ויישא את קולו ויבק. ויגד יעקב לרחל, כי אחי אביה הוא, וכי בן רבקה הוא, ותרץ ותגד לאביה. ויהי כשמוע לבן את שמע יעקב בן אחותו, וירץ לקראתו, ויחבק לו, וינשק לו, ויביאהו אל ביתו, ויספר ללבן את כל הדברים האלה. ויאמר לו לבן, אך עצמי ובשרי אתה, וישב עמו חודש ימים. ויאמר לבן ליעקב, אחי אחי אתה, ועבדתני חינם, הגידה לי מה משכורתך. וללבן שתי בנות, שם הגדולה לאה, ושם הקטנה רחל. ועיני לאה רכות, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. ויאהב יעקב את רחל, ויאמר, אעבודך שבע שנים ברחל ביתך הקטנה. ויאמר לבן, טוב תיתי אותה לך, מתיתי אותה לאיש אחר, שבה עמדי. ויעבוד יעקב ברחל שבע שנים, ויהיו בעיניו כימים אחדים, באהבתו אותה. ויאמר יעקב אל לבן, הבא את אשתי, כי מלאו ימי ואבואה אליה. ויאסוף לבן את כל אנשי המקום, ויעש משתה, ויהי בערב, ויקח את לאה ביתו, ויבא אותה אליו, ויבוא אליה. וייתן לבן לה את זלפה שפחתו, ללאה ביתו שפחה. ויהי בבוקר, והנה היא לאה, ויאמר אל לבן, מה זאת עשית לי? הלא ורחל עבדתי עמך, ולמה רימיתני? ויאמר לבן, לא יעשה כן במקומנו לתת הצעירה לפני הבחירה. מלא שבוע זאת, וניתנה לך גם את זאת, בעבודה אשר תעבוד עמדי עוד שבע שנים אחרות. ויעש יעקב כן, וימלא שבוע זאת, וייתן לו את רחל ביתו לו לאישה. וייתן לבן לרחל ביתו את בלהה שפחתו לה לשפחה. ויבוא גם אל רחל, ויאהב גם את רחל מלאה, ויעבוד עמו עוד שבע שנים אחרות.
וירא אדוני כי שנואה לאה, ויפתח את רחמה, ורחל עקרה. ותהר לאה, ותלד בן, ותקרא שמו ראובן, כי אמרה, כי ראה אדוני בעוני, כי עתה יאהבני אישי. ותהר עוד ותלד בן, ותאמר, כי שמע אדוני כי שנואה אנוכי, וייתן לי גם את זה, ותקרא שמו שמעון. ותהר עוד ותלד בן, ותאמר, עתה הפעם ילווה אישי אלי, כי ילדתי לו שלושה בנים, על כן קרא שמו לוי. ותהר עוד ותלד בן, ותאמר, הפעם אודה את אדוני, על כן קרא שמו יהודה, ותעמוד מלדת.